בומבסטיקה, אנחנו כאן בעוד סרטון חדש, אפילו שעשינו כבר מלא זמן כי עידו היה חולה בחיה שקוראים לו שלפת. עידו מסכן. אוקיי. רגע, עידו, תעצור דקה, תעצור רגע שתפתח, אוקיי? היא משחקת בשם נאגי, משחק מטורף, אוקיי? עידו, מה תעשה אם תענה לו? אתה קצת גבוה מדי כדי לבחור, ואתה לא כמוני יפה. עידו, איפה אתה? מה זה? אני לא... מה זה לך? מה? אצלי זה מתחלף. אחי, אוקיי. רק אצלי זה מתחלף. כן, זה גם לא מתחלף, אוקיי. האם הייתי עונה לו? לא. עידו, אתה גבוה משנה. עידו, סליחה. רגע, מה זה עושה? עידו, קבל. אתה רואה את זה? אחי! עידו, יש לך את זה גם אחי? כאילו שבכפתור אחד יש לך את זה גם? אוקיי, עידו, תיזהר בכדורים. לא לפגוע שום כדור, עידו. אני כבר אומר עידו שאני משחק עם מלא רעש אחי. אני בלי מוזיקה. אז תשים מוזיקה בבקשה. פו! טוב, כי אני ציטר מטורף, אני יכול לעשות את זה. אני מטורף, עידו, אתה רוצה עזרה? עידו. אתה לא יכול לעוף פה. טוב, עושים קאט עד שעידו יעבור את זה. אוקיי, אחרי הרבה זמן שעידו היה פה, הוא עבר את זה סוף סוף. הנה איתה, קבל. אתה גבר. מה רוצה ממני? ביי, אחי, הוא הצביט לך שנקנה נגץ, משהו לא יודע. רוצה נגץ. אוקיי, יש פה אבנים. אני זורם. יואו, זה הביא לי כסף, אחי. 500 שקל. מה? אחי, מאבנים אני משיג כסף, אחי? אני לא יודע ככה גם המציאות. 400... עידו חכה לי. עידו, לך... רגע, לי. היי, מיסטר איתן. אחי, זה איתן, לא? קח איתן, קח את ה... נגט. מה? התשובה היא צ'יקן נגט. מה? פשוט התשובה היא נגט, אחי. לא, התשובה היא צ'יקן נגט, אחי. תכתוב צ'יקן נגט. לא יודע איך כתוב נגט, אחי. סליחה. מי נצח? לא יודע, נראה לי. עידו, אני קצת תקוע פה, אתה יכול לבוא לעזור לי? בוא תעזור לי. אחי, ואיך קוראים לו איתן? עידו, אני... מה רוצה ממך? אוקיי, אחי, זה ממש קל. קוראים לו איתן, פשוט תכתוב פה איתן. הלו? פשוט תכתוב פה איתן, לא, תכתוב איתן. אני חושב, כאילו, אני לא יודע. לא זה שם שלי, רק איתן רגיל, אחי. פשוט איתן, פשוט תכתוב איתן, הבנת? אני לא מצליח לעבור את זה, אחי. לא, כי זה כותב, לא ככה כמו איתן נראה לי, אתה יודע? לא יודע, אז רגע, זה... אחי, איך קוראים לו? מי אמר לך את זה? לא, אני עובר ככה. לא, בסדר, לא רבי. אני משיג 1,000 שקל שנייה. אני לא רוצה להשיג 1,000 שקל, אחי. אני ציטר מה יש לך. איך שהם בחייל שלי. היי, אני בא אליך. אחי, תקשיב, הקפיצה כל כך טובה. וואי. מה אתה עושה? רגע, חכה לי. איתו, בבקשה תשמע את המוזיקה. וואי, אחי, אנחנו בעושה... תכתוב פה איתן, מי? אתה רואה? ככה קוראים לו? לא. די. אני תפוח כל שנייה. די עם זה. תקשיב, רגע, עידו, אם אתה אחי? פשוט בוא. לא! עידו, אני בא לעזור לך. עידו! איך אתה עושה את זה? פשוט עובר, אחי, אל תעצור בצד, פשוט תעבור. וואי. אחי, מי נכנס אליי? אני ולא קיק, לא משנה רוצה.
מי זה? לא יודע, תעבור את זה פשוט, לא יודע איך קוראים, בוא תעבור את זה. אוקיי, רשום קאט בגנים עתיד יעבור. אוקיי חברים, מרוב תפוחים שעידו אחר הוא התקבץ. עידו, אחי, אל תמות, תקפוץ, כן, עידו. בוא לפה. זה ממש גרוע! סגר, עכשיו אני עושה את זה. או, מטורף. לא! למה לא אמרת לי שזה ככה? אני? כי לא שאלת. אחי, אתה לא! אחי, כמה בום אני שומע באמצע הסרטון, בואו, נו. אני שמח שאני בלי מחוקה. אוקיי, יאללה. תקרא רגע, עידו. אוקיי, בשלב הזה, אחי, אם תצא ותיכנס, זה יביא לך את הקבוצה שלי, אוקיי? עידו, תצא ותיכנס דקה, יש לך בטח בא כזה. צילו! וואי, אני ממליך... עידו, אחי, כל פעם שאתה לוחץ על כאילו שימוש של הרובוט הזה, אחי, זה מסמך תמונה עצובה. מה אני רואה? איזה מגניב זה. מה אני אמור לראות פה? מה אני אמור לעשות? שם לך משהו באינבנטורי? יש לי אינבנטורי? וואו. כן. אני לא רואה. אוקיי. חבר'ה עושים קאט קטן עד שעידו יגיע, אחי, כמה קאטים יש לי בסרטון הזה, וואו. אוקיי, אחרי בניסיונות עידו לא יצליח, ולא יודע מה קרה לסקין שלי, לא יודע, גם זה ככה. תקשיב עידו, אוקיי? אני לא רואה! תרגע. טאום. אחי, מה יש לכם טוב? אחי, מה קרה לגב שלי? אני מרגיש גבוה פתאום, אחי. קפאתי ב5 סנטימטר נראה לי. אוקיי, עידו אל תרוץ, יש לך פה חומה. כן, רוץ! אוקיי, ליה, את, אוקיי. נו בוא כבר! אחי, אתה נמוך כדי להגיע לפה? אתה נמוך כדי להגיע? אתה יכול להחליף סקין? קבצתי ואתה בוחר. בסדר, אז תאכל גסים, זה בטח יעזור, זה בטח ירפא לך משהו. אחי, אם תאכל הגשים, זה בדרך יגדיל לך, אוקיי? יאללה, תאכל הגשים. עידו, קדימה, כן, עידו. רגע, לא, רגע, חכה שילך. רגע, לא! תקי רגע, עידו. אני אומר לך, עידו, אל תגיד לי ש... אני לא ידעתי, מה יש שם? תרד לשם. אני לא רוצה לרדת, טוב, מה נראה לשם? בוא! שונא אותך. אני שונא את עצמי. חכה דקה, אני לא אדבר. עידו! אכלתי כרגע, עפתי כרגע חצי מקום פה. אליה לא לפחד. טם. עידו. אני אומר לך אחי, תבחר באדום אחי. עידו. מה טוב, האדום הכחול. הכחול הוא לא טוב. מה זאת אומרת? איך שרד לך? איך הוא שרד? אוקיי, עידו. איך הוא שרד? מה? אוקיי, אני לא יודע איך זה קרה, אבל בוא, אוקיי. אוקיי, אליה. אחי, זה לא אגסים. שקט! אוקיי, יאללה. אחי, אוי לא. עידו! רוץ! טם. אחי, זה יותר די קל. גוד בוי. אחי, זה כל שני עושים כזה פרסומות של מינונים, אחי. פאק. וואי, אנחנו ממש טובים, ראית? אחי! טוב, אחי. טוב, כאילו, עידו, אחרי השלב הזה אני כאילו עוצר השרטון, אחי. כי תסביך, אחי. אני רוצה חלק 2 מהשרטון הזה, אוקיי? עידו, בוא. תקשיב, אם אנחנו מגיעים פה ל3 לייקים, כי אני די עני. לא יודע לכם אני. 3 לייקים, כי אני די, כן. די, שתו דקה. ל3 לייקים אני אשאיר עוד סרטון חדש, חלק 2. אז יאללה, גוד ביי.